לאחים ואחות שלי בארץ. זה הזמן לעשות ניצחון, בלי ספק, בלי פחד ובלי סוף. ניצחון עד שכל האויבים שלנו מתים. אתם לא לבד. כל העולם שחושבים נכונים איתכם, גם אני. ואני חזק, לא רק בהגוף, בלב, בהראש, והנפש, תמיין. עד הסוף, בלי ספק, בלי פחד ובלי רחמים. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה ואמונתך רבה, שנטלתי יותר מחלקי, מעתה יש לי להודות. ועם ישראל חי.